יאללה, אז נצא לדרך. אז אם אנחנו באמת לוחצים על ה-rewind הזה בתפיסה האנושית, בשביל להבין למה בכלל אנחנו יושבים פה בחדר וצריכים לדבר על קיימות, שזה מושג שבקרב הילידים הוא האלף ו, זה הבסיס שמכירים בבוקר, זה בכלל לא מושג נפרד מהם, זה מושג אינהרנטי בתפיסה שלהם. על מנת לעשות את זה אנחנו צריכים להבין קודם כל ללחוץ על כפתור ה-rewind ולהבין שאנחנו בתקופה שונה לגמרי. התודעה האנושית עברה ככה בפאסט פורוורד במשך מאות שנים, אלפי שנים, שינוי תודעתי, מבלי שנצלול לזה יותר מדי, מתודעת שבט לתודעת סלפי. וכאשר אני מדבר על תודעת שבט, זו תודעה שבעצם מחברת אותי לחברים שמסביב למדורה, באיזה אופן אני משלים אותם, הם משלימים אותי, באיזה אופן בעצם, מה מזין את התפיסה שלי, מה מזין את מערכת העיכול שלי בעצם, אם לא הטבע. ההבנה הזו שהייתה כל כך חדה, הלכה והתרחקה, אנחנו נפגוש את זה במקומות שונים. הם נמצאים בכאן ועכשיו, הם חושבים על הצורך המיידי שלהם בדמות ארוחה, הם יוצאים ומפעילים את הבסיס החושי שלהם. הבסיס שבעצם כל אחד מאיתנו נולד איתו, מקודד לנו ברמה הגנטית, כמה שלא נעטוף את עצמנו במעטפת של חיישנים, עדיין החושים יהיו שם ויוותרו שם. אחד הדברים שאני רוצה לעשות פה עולם בחדר זה להזכיר לכם את החשיבות של החיבור לחושים. אנחנו נקבל גם כל מיני תרגילים הביתה, חלקם יותר פשוטים, חלקם יותר מורכבים, שיעזרו לנו בעצם בבואנו לפתח את האקלים בתוך עצמנו. יש פה מצד שמאל סרטון של בוס, חברה שמוכרת עם האוזניות, הם חזקים מאוד בכל מה שקשור לסאונד. הסרטון הזה בעצם מראה על הטכנולוגיה של השתקה, שהם בונים בתוך כלי רכב מודרניים, שבעצם הטכנולוגיה הזו רוכבת על הגל הפופולרי של רכבים חשמליים שמלכתחילה מייצר שקט. אנחנו לאט לאט התמכרנו, וממצב שבו מרבית יושבי החדר פה היינו מוצאים את הידיים מהחלונות ועוצרים ושואלים מישהו לגבי המלצה למסעדה הקרובה, לעולם המיזוג שסגר עלינו, ולאט לאט בעצם אנחנו לא שמים לב, אנחנו סוגרים על החושים שלנו. אותו כנ"ל לגבי חיישנים, ילדים היום מבקשים את הדרון, את הרחפן, פחות את העפיפון. שהלכתי לפני שנה כאנקדוטה וביקרתי בלא פחות משש חנויות של צעצועים בשביל למצוא לילד שלי עפיפון, אז הוא פשוט צחק עליי וסיפר לי על חוויה מצטברת שהייתה לו שם בסין, יש להם שם את כל התערוכות הענקיות האלה של חנויות כמו חנויות של איצקו, חנויות צעצועים, אז הוא אמר שאף אחד כבר לא מבקש את זה. ובאמת היה בעפיפון? היה, בחנות השישית היה. ואז קניתי איזה 3 ככה שיסטוק. באמת, החוויות שאחר כך לצאת איתם לשטח ולראות אותם רצים ופשוט מתחברים לבסיס החושי שלהם באופן דומה לבחורצ'יק שצפינו בו, היא חוויה מרנינה, וזה סיפור סופר חשוב, ומי מכם שיש ילדים לחבר עד כמה שאפשר לטבע ולטבע שלהם. השעון החכם, שבא להחליף בעצם את הנטייה הטבעית שלנו, להסתמך על הקשב, לדופק, לתחושה שלנו. שוב, אני לא נגד חדשנות ואני לא נגד אבולוציה של טכנולוגיות, אני רק בא להראות בעצם באיזה אופן אנחנו יצאנו למסע בלי לשים לב, נחוש לחיישן, ואנחנו משלמים על זה מחירים כבירים, כאשר בשורה התחתונה יש פה בנדנדה הזו בעצם מחירים שאנחנו משלמים עליהם בכל מה שקשור להסתמכות על תהליכי קבלת החלטות אינטואיטיביות שלנו, ואנחנו מחפשים כל הזמן את התיקוף בדמות עובדות והצדקה אינטלקטואלית כזו או אחרת שבאה לידי ביטוי בעולם חשיבה מוגבר. אחד הדברים שבאים לידי ביטוי בעולם המודרני זה בעצם אינדיקציה טובה שבעצם אנחנו מתעדפים את החשיבה על הרגש, שאני אגיד עד כמה פעמים מה את חושבת על השקף האחרון, או תחת איזה תנאים אנחנו שואלים מישהו איך את מרגישה. ברגע שאנחנו מבינים שהטרמינולוגיה מסגירה את הלך הרוח הנוכחי, אנחנו יכולים להבין בעצם את הסדר העדיפות שמתחבר לנו ככה ביום יום, ולהבין בעצם את הכוח האדיר של המחשבה והאינטלקט, שבא בעצם על חשבון דברים בסיסיים יותר. הכל קשור להכל. וברגע שאנחנו נבין, ככל שנבין יותר ויותר מרכיבים, יהיה לנו קל יותר בעצם לפצח את האקלים שהוא מייצר אצלנו את האפשרות ליהנות מפירות יצירתיים ומקיימים, ואנחנו נראה בקרוב דוגמאות. יש לנו את הבאז שהוא החיה המהירה בעולם, 240 קילומטר לשעה. אחת מהטקטיקות היפהפיות שהבאז בעצם פיתח היא היכולת שלו לסנוור את המטרף שלו.
ניצוד. באיזה אופן? אתם מבינים מה המסך? מה הוא עושה? שמש. מה הוא עושה? יופי. איך הוא עושה? שמש מסתיר או משהו עושה. מסתיר וחושף, מסתיר. כן, הוא פשוט עוקב אחר השמש, אחר הניצוד, בצורה מעוררת השראה, הוא פשוט מחפש את הזווית שבה השמש מסנוורת את הניצוד, ואז הוא מאגף ותוקף. וזו אחת מהטקטיקות שלמדו אותה בחיל האוויר האמריקאי, ופיתחו שיטות של בעצם צד וניצוד, בכל מה שקשור לאימונים וסימולציות, והיום זה נמצא בכל סימולציה בסיסית של חיל האוויר, גם הישראלי. אלה טקטיקות שבעצם קשורות לשימוש בחושים, לכאן ועכשיו, ולא לחיישנים כאלה ואחרים. ממש כמו שאנדי, אתם זוכרים את הסרט חומות של תקווה? מה הוא עושה כאן בסצנה, אתם זוכרים? מתי ששומע דבר, יש רעש, אז הוא נותן מכה, שלא ישמעו השערים. זו גם הסיבה שהורדתי כאן את הסאונד, כדי לגרות אצלכם את זה, ממש כמו שאומרים שעיוור מאבד את מאור עיניו ויתר החושים מתחזקים, אז כאן זה מגרה בעצם את החושים, ברגע שאנחנו מבינים שהכל הוא אחד, אז כן, פושעים, בדיוק כמו אבזים, בדיוק כמו מומחי ביון, הם כולם מחוברים לחושים, והחושים הם ה-go to guy שלהם, הכלים הדיפולטיים שלהם, בבואם לפרוץ דרך חדשה. אז הנה תרגיל הביתה, שיעורי בית ראשונים, תזכורת יומית בנייד, זמן להתבוננות, כל אחד מאיתנו. קחו לכם את זה מהיום כמתנה. 10 דקות יומיות. כעבור שבוע, 10 דקות תופחות ל... חצי שעה. לא, 20 דקות, בסדר? ואחרי זה אנחנו עולים לחצי שעה, בסדר? אבל הרעיון הוא שתבנו את זה נכון. זה תרגיל שעלה לי כשהתבוננתי בגדול שלי, שאז הוא היה קטנצ'יק. מה אתם רואים פה בעצם? אתם רואים פה טרקטורון ש10 דקות לפני זה הוא היה זרוק בפח הזבל, למה? רק היה לו פאנץ'. לא היה תקין. כמעט, הסוללה שלו נגמרה. אז בא הילד של השכן עם אוברבורד ואמר, אני הסוללה שלו. אז שימו לב על השטאפ הזה, הוא המנוע שלו בעצם.